עמדה A. עמדה A זה הדבר הזה פה. מצב חופשי, אקדח טעון ונצור בנרתיק. לאחר הרעות הקודים, מעסיק את המטרות הנגלות. ניקוד, יש לנו קומסטוק, 16 כדורים, 80 נקודות. מינימום שני כדורים למטרת נייר, מטרות ברזל ונפילה, 1-4. לא שמעתי, אני מתנצל. מה שמעת? לא שמעתי. מצב A, עמדה A, מצב חופשי. מצב אחד בנרתיק.